שלום, שמי יסכה ואני עוסקת בליווי אימון מודעות והתפתחות אישית. הייתי רוצה לדבר איתכם על אספנות, הגירה וסדר, ועוד כמה דברים שאני רוצה להרחיב עליהם. אתחיל בסיפור אישי קטן. לפני כחודש החלטתי שאני מסדרת את המחסן. ויהי מה? בין הדברים שישבו לי במחסן היו ארגזים של חומרי לימוד שאספתי במשך שנים מתקופת ההוראה הלא רחוקה שלי. ואף חומרי הדרכה שאגרתי עם השנים. מכיוון שהיה לי קשה להיפרד מהחומרים שעבדתי עליהם אלפי שעות ואפילו עשרות אלפי שעות, החלטתי שאני אתן את החומרים האלה למישהו שאני מרגישה שייתן להם את היחס הראוי. החלטתי לתת אותו לתלמידה יקרה שלי, לשעבר, שהיום מורה, והרגשתי הרבה יותר טוב שאני מביאה לה ואני יודעת שהיא תשתמש בו, במיוחד גם שאני מאוד אוהבת אותה. גם את החומרי הדרכה שלי העברתי למקום אחר, וביקשתי ממי שנתתי לו, אל תספרו לי אם זרקתם, כי זה יעשה לי רע על הנשמה. אחרי שנתתי, הרגשתי שמשהו כבד, השתחררתי ממשהו כבד. לרובנו קשה להתפטר מחפצים שקנינו, שקיבלנו, שאספנו, שירשנו. אני לא מדברת על אספנות כפייתית, שזה נושא בפני עצמו. אני מדברת על איסוף מכתבים, עיתונים, בגדים שאני משאירה כי אולי אני אלבש. בין אם קטנים עליי, ואני כרגע, ואני מחכה לרגע שאני ארזה, ובין אם הם גדולים עליי, ואני מתכננת אותם, לשמור אותם להיריון הבא. ואז כשאני צריכה אותם, אני בכלל שוכחת מהם. זו גם יכולה להיות התנהלות כללית שקורית לנו ברכישה, בקניות. כמו למשל רכישה מוגזמת של פרטי לבוש. יצא מבצע מטורף של חולצות ב-70% הנחה, התלהבתי, אז אני אקנה גם חולצה תכלת, גם חולצה אדומה, גם חולצה ירוקה, ואולי גם חולצה שחורה. או קנייה מוגזמת של נעליים צבעוניות. חייבים להתאים לבגד, לא? או אולי גם תיקים תואמים. למה אנחנו צוברים? למה אנחנו ממשיכים למלא את הארון? למה אנחנו ממשיכים למלא את הארון? מה עומד מאחורי המרוץ הזה של לצבור עוד ועוד ועוד ועוד? מה מסתתר מאחורי זה? פחד. כי אנחנו נמצאים בפחד. כשאנחנו בפחד, אנחנו צוברים וצוברים, והצבירה נותנת לנו אשליה של ביטחון, אשליה של שליטה, ואז כשיש לנו, אנחנו חוששים להיפטר ממה שצברנו. מה המקור לקשיים האלה? למה יש לנו פחד כזה? הגירה ואספנות הם תוצאה של מחסור, בעיקר מחסור בגיל הילדות. מחסור הנוגע בהישרדות ראשונית, מחסור באוכל או בביגוד. היום התופעה הזאת פחות רווחת, או כתוצאה של חסך של חום בסיסי, מגע, אהבה. כשהייתה אהבה, היא הייתה אהבה על תנאי. הוריי אהבו אותי כשעשיתי מה שהם רצו. וכשלא עשיתי מה שהם רצו, אז הם אהבו אותי פחות. או כשהתנהגתי יפה, הם מאוד אהבו אותי. וכשהחזפתי אותם, הם אהבו אותי פחות. חשוב לציין שתחושות האלה הן תחושות סובייקטיביות שלנו מהילדות. לעתים הן נכונות, התחושות האלה, לעתים הן לא. אבל התחושות נשארות אותן תחושות, והתוצאה של מה שקורה איתנו היום זו אותה תוצאה. ובנוסף לפחדים הללו, היה לי חינוך עם גבולות נוקשים ופחד. כן, פחד. פשוט פחד. פחד שלא יחסר, פחד לשחרר, פחד חזק ממחלות, פחד נטישה, פחד ממה יגידו. כל הפחדים האלה נוצרו אצלנו במהלך השנים, במהלך שנות הילדות. והאבסורד שבדבר, שככל שאנחנו נרכוש יותר,
כך נרגיש יותר חוסר. הצבירה החומרית לא תחכה על אותו חוסר מהילדות. בכלל, כל הרגשת שפע זה הרגשה מאוד סובייקטיבית, אישית. אדם מאוזן ובריא, בריא שיש לו את כל השפע שבעולם. דבר נוסף, היא יכולת לשחרר, יכול לבוא לידי ביטוי גם באופן פיזי. כמו למשל אסתמה, קושי לשחרר אוויר. או עצירות, להחזיק חזק בפנים. קושי לגמרי לשחרר. גם פה יש קושי לשחרר. מה יעזור לנו להתמודד עם ההרגשה הזו? לשם כך דרושה עבודה פנימית. הרבה עבודה פנימית שלנו עם עצמנו, לשחרר רגשות. לשחרר רגשות שהודחקו ונחסמו. ואז שיגיע הרגע של השחרור, תתאפשר לנו גדילה רגשית. איך עושים את זה? איך משחררים רגשות? כיצד אנחנו מפתחים תקשורת רגשית? כיצד אנחנו מגדלים את עצמנו? זה נושא מאוד רחב, שאיתו אני עוסקת בסדנאות. אך בכל זאת אתמצת במספר מילים. עלינו ללמוד את כל התקשורת הרגשית שנחסכה ממנו בילדות. וזה היכולת לראות את עצמי בעיניים אנושיות. מה זאת אומרת? לא להתאים את עצמי למה שמצפים ממני. ללמוד להיות ספונטני. ללמוד לבקש. לבקש כוס מים, לבקש שיקפיצו אותי למקום מסוים. מאנשים הקרובים לי, מאנשים הרחוקים, מאנשים זרים, מאנשים שיתנו לי, וגם אנשים שאני יודעת שלא ייתנו לי. קשה, לא? דבר נוסף, ללמוד לקבל. לקבל מחמאה, לקבל דעה של מישהו אחר, לקבל חום, לקבל מתנה. מאנשים הקרובים ומאנשים הרחוקים. גם מהשכנים. דבר נוסף, ללמוד להראות תחושה. ולהראות תחושה דווקא מאנשים שאנחנו מפחדים שלא יראו שאני חזק. להביע צרכים. אני צמא, אני רעב, קר לי, חם לי. ובכלל, לשים לב כמה אני חי את עצמי וכמה אני חי את מה שמצפים ממני. עד כאן סיכום קצר, סגור סוגריים, על גידול הילד הקטן שלי. אני חוזרת לעניין ההגירה והסדר. נקודה נוספת שרציתי לדבר על עניין ההגירה היא שגם עלינו כהורים, כאשר אנחנו רואים שאחד מילדינו אוגר, הדבר חייב להדליק אצלנו נורה אדומה. יכול להיות שהוא לא סומך עלינו, יכול להיות שחסר לו חום. חום זה מגע בסיסי, במיוחד מאמא, כדאי לשים לב לזה. חוסר חום בסיסי שווה חוסר חומר. הילד אומר לעצמו, אין לי חום, אז אני אאגור חומר. זה ייתן לי חום. הוא מוצא לו תחליפים. כיצד אנו משתחררים מחפצים? נעשה תהליך עם עצמנו, תהליך פנימי שמתחיל ברמה של שחרור. שחרור בסיסי. בשלב הראשון נבצע בדיקה לעומק של שחרור בסיסי. אם יש לנו תופעה של אסתמה ועצירות, נבדוק איך אנחנו שולטים בתוך עצמנו. נבדוק את ההתנהלות הרגשית שלנו, בדיקה מעמיקה יותר. האם אני פוחדת לדבר בקול רם? האם אני פוחדת לשיר ליד אנשים? האם אני פוחדת לדבר ליד אנשים אחרים? האם אני פוחדת להשתתות? האם ספונטניות מרתיעה אותי? ונברר את המוסכמות, את תפיסות החיים שלנו, אידיאלים, ערכים שיש לנו. במיוחד, ואני מדברת במיוחד, על ערכים שהם בנפשנו,
שם כדאי לעשות איזה בירור קטן, ועל כך אני ארחיב בפעם אחרת. בשלב השני נעשה סדר כללי בבלגן. סדר זה עבודת חיים. המפתח הוא סדר. למה הוא כל כך חשוב? על כך אוסיף עוד כמה מילים לעניין. סדר הוא מאוד משמעותי, הוא מאפשר לנו תפקוד שוטף, ומאוד קשה בלעדיו. אני יכולה להגיד לכם מתוך ניסיון אישי שלי, שכאשר הבית מסודר, אני פנויה יותר, אני רגועה יותר, אני מכילה יותר. ובכלל, סדר זה אחד הכוחות שמשפיעים על נפשנו. לשם כך, עלינו להיות ערים לרגשות שלנו, לצורת החשיבה שלנו, לאופן התנהלותנו, למעשים ולשיח שלנו בתוך המשפחה, בזוגיות, בחברה, בעבודה. לעתים התנהלותנו בבית היא שונה מאוד מההתנהלות מחוץ לבית. בבית אנחנו יותר תובענים, ואילו בחברה אנחנו יותר מכילים. התנהלות כזאת למשל, צריכה להדליק לי נורה אדומה, להבין שכאן התנהלות כזאת לא נכונה לנו, ולא נכונה למשפחה שלנו. לא. ובכלל, עלינו לבנות סדר יום שמתאים לכוחותינו ולצרכינו. אדם שאין לו הרגלים מסודרים בחיי היום-יום שלו, הוא נאלץ להוציא אנרגיה רבה על פעולות פשוטות. אני ממליצה, אם אתם לא מצליחים לארגן לכם סדר יום, אפשר גם לכתוב. זה לא הכרחי, אבל לכתוב לעצמי משימות שאני אעמוד בהן במהלך היום. בתוך זה נכלל סדר פיזי, סידור ארון, סידור שולחן, סידור הבית. אך לא תמיד הסדר הפיזי מצביע על סדר בנפש. אדם מסודר בנפשו, לעולם לא יתפס כמבולגן. אם אתה אדם מבולגן, והדבר לא מפריע לך, ואתה לא מרגיש שזה מתנקם בך, משהו בחיים שלך לא מתנהל נכון. או שאתה נצמד לאנשים שעושים עבורך את העבודה. או שנותנים לך ואתה לא מתחכך. או שהמחיר שאתה משלם על היותך בלתי מסודר לא בולט לך, ואינך מרגיש את ההשלכות של אי הסדר שלך. אז איך ניגשים לבלגן הפיזי? דבר ראשון, קודם כל, נעשה סדר לפי אזורים בבית. לא נתפרס על כולו, זה מתכון לכישלון. ניתן להתחיל ממקום קטן, כמו מגירה, שולחן, מדף. וכשעובדים בהדרגה ובסבלנות, הדבר ילך וישפיע על אזורים גדולים יותר. הצעד הבא יהיה מיון ראשוני. כל מה ששייך לאותו סוג נשים בנפרד. דברים שמישים, דברים שלא שמישים. מה צריך, מה לא צריך. ברגע שנתחיל לעשות סדר, נבין שמה שצברנו מיותר. עד כאן המיון הראשוני. מכאן נתפטר מדברים שאינם מועילים לנו. אם קשה לנו, נבחר פריט אחד. אם קשה לנו, נבחר דבר אחד, פריט אחד. שאם ניתן אותו, לנו לא יחסר, ומישהו אחר יוכל ליהנות ממנו. בשלב הבא ניפטר מאותם חפצים שלא השתמשנו בהם תקופה ארוכה. כנראה שאיננו זקוקים להם, ולכן נזרוק אותם. ניגש לדוגמה למלתחה שלנו. אם לא לבשנו בגד, שנה, מקסימום שנתיים, נזרוק אותו. כדאי להיפטר ממנו. כך גם נעליים. מה כן? ומותר לאסוף? ידע. ידע. ידע לא תופס מקום. התת מודע אוסף בשביל ביטחון. לא. ככל שלאדם יש יותר יכולת להיות בריגושים, הוא אגר חוויות. ברוח יש אגירה ביכולות ובידע. הידע הוא אמצעי, כמו סולם. יש טיפוס אמיתי ורצון כן לצבור ידע, ויש טיפוס מזויף. שיראו שיש לי סולם. שיראו שיש לי תעודה. כך או כך,
עדיף לצבור ידע מאשר חפצים חומריים. כלל נוסף חשוב, ככל שהדבר חשוב, כך אנו פחות יכולים לאגור בפיזי. לדוגמה, אוויר, מים, אוכל, כי החיים דינמיים, כי פג תוקף. אי אפשר לשמור לאורך זמן. לסיכום, חג הפסח זו תקופה של התחדשות. ברגע שאנו נפטרים מדברים שאנחנו לא צריכים, אנחנו מרוויחים חירות. לקראת הפסח עושים סדר. סדר מעיד שהאדם נתון לגורלו ואינו נשלט על ידי סביבתו. אז בואו נעשה סדר גם מבחינה פיזית וגם מבחינה רוחנית. סדר פיזי בארונות, במגירות ואפילו במחסן. כן, אפילו במחסן. גם אי סדר במחסן משפיע על הנפש. ובנוסף, נעשה גם סדר בנפשנו. לאט לאט, בלי לחץ, נתבונן בהרגלים שלנו, ברצונות שלנו ובהתנהלות שלנו. נחליט אפילו על דבר אחד בלבד שאנו רוצים לשנות, ונתמקד רק בו. ודרך אותו דבר, בהדרגה ובתהליך הדורש סבלנות, נתקן הרגלים והתנהלויות נוספות שלנו ביום יום. מה שישפיע באופן חיובי על הרגשתנו הכללית, הן במשפחה שלנו והן בחברה. מאחלת לכם חג פסח שמח ומסודר. להתראות, תזכר.